היושב ראש, עמיתי לפאנל. נדמה לי שהנושא שאנחנו עוסקים בו לגבי רב ועבודה סוציאלית, אין שאלה מבחינתי, אין שאלה לגבי החיבור. כלומר, אני ארצה לטעון שרב הוא לא רק רב, הוא לא רק פוסק הלכה וכולי וכולי, אלא רב הוא גם עובד סוציאלי. השאלה היחידה שאנחנו נצטרך לדון בה לפי דעתי היא עד כמה. כלומר, אני רואה כמובן חיבור גדול בין הדברים, השאלה כמו בכל דבר, גם בהלכה וגם בחיים, עד כמה הרב צריך לעסוק בנושא הזה. נדמה לי שההוכחה הטובה ביותר לכך שרב הוא גם עובד סוציאלי, אני מניח שזה הציבור שנמצא בו. אין לנו מספיק זמן, אני גם לא רוצה לקחת סיכון, אבל אני מניח שאם אני אעשה כאן הצבעה, מי מבין היושבים פה עוסק בנושאים שקשורים לתחום הסוציאלי, לעזרה סוציאלית, אני קורא לזה גם לגמילות חסדים בקהילה, קרי נישואים, שלום בית, גירושין, יחסי הורים וילדים, נישואי טיפול בנישואי תערובת, דיכאון, טיפול בלחץ נפשי, טיפול בהתמכרויות, באבל, טיפול בהתאבדויות, טיפול בבעיות כלכליות וטיפול ביחסי עבודה, אני מניח שרוב היושבים פה יצביעו ויגידו שהם עוסקים בכל הנושאים האלה או לפחות בחלק מהנושאים האלה. אני מניח שגם אם אני אשאל אתכם מי עוסק יותר, במה אתם עוסקים יותר, האם בבעיות הלכה, בשאלות הלכה או בבעיות ובשאלות של עבודה סוציאלית, אני מניח, שוב, לא רוצה להסתכל, אבל אני מניח שרובכם תצביעו שאתם עוסקים יותר בתחום של עבודה סוציאלית. אני רוצה להסביר בעיקר מדוע. ואני חושב שהנושא הזה של עיסוק של הרב בעבודה סוציאלית נובע מכמה סיבות. סיבה ראשונה, מחוסר הגדרה בתפקיד הרב. זה לא סוד שכמובן שיש הגדרות שונות למהו רב, מהו תפקיד הרב, מהו ה-job description של הרב, אבל אין הגדרה אחת. אין הגדרה אחת, יש הרבה הגדרות. ברגע שאין הגדרה אחת ויש הרבה הגדרות, הרי שכל פעם מוסיפים ל-job description של הרב עוד תפקידים, ועבודה סוציאלית נכנס כחלק מהנושא. אבל הסיבה השנייה שאני חושב שהיא עוד יותר משמעותית, היא כיוון שתפקידו של הרב, לפי דעתי, לא מוגדר על פי הרב, אלא מוגדר על פי הציבור, בבחינת דע בפני מי אתה עומד. נכון, יש קהילות מסוימות שרב שמגיע לקהילה הזאת, אז הוא בעיקר עוסק בשאלות הלכה ובשחיטה. ובמקומות אחרים הרב עוסק בנושא חזנות ולוויות. אבל אם מדובר על קהילה שהיא קהילה או צעירה או מבוגרת, לא חשוב, אבל קהילה שזקוקה לכך שהרב יהיה גם מלווה, גומל חסד, עובד סוציאלי, לא משנה עכשיו איך נקרא לתפקיד הזה, הרי שבעצם מי שמגדיר את תפקידו של הרב זה הציבור, זה לא הרב עצמו. אני לא יכול לבוא לקהילה כלשהי בעולם ולהגיד זאת האג'נדה שלי, אני לא זז ימינה ושמאלה מהתפקיד שאני מגדיר לעצמי כרב. תלוי מי הציבור שאני עומד בפניו, ולפי זה גם התפקיד של הרב צריך להיות מוגדר. אבל נדמה לי שיש גם סיבה שלישית לסיבה שהרב עוסק בנושא של עבודה סוציאלית או גמילות חסד, והיא הבדל מסוים שאני נוהג לציין בתפקידו של הרב. נדמה לי שיש שאלה מעניינת שאני לא אדון בה עכשיו באריכות, אבל יש שאלה מעניינת. מה תפקידו של הרב? האם הרב צריך להיות מנהיג דתי או שהרב צריך להיות מנהיג רוחני? בקהילות שלנו היום, אני מניח שוב שרוב היושבים פה נמצאים בקהילות שכולם מוגדרות כקהילות אורתודוקסיות, אבל אורתודוקסיות by definition, אורתודוקסיות בטייטל, אורתודוקסיות בכך שיש רב אורתודוקסי ומחיצה וכו' וכו', אבל שחלק גדול מהחברים בקהילות האלה הם לא אורתודוקסים.
ואם הם לא אורתודוקסים, זה אומר הרבה פעמים שהם לא דתיים. ואם הם לא דתיים ולא שומרים מצוות, והם לא חיים על פי ההלכה, הם לא בהכרח רואים את הרב כדמות דתית. ואם הרב יהיה רק מנהיג דתי, אם הרב יחיה רק בעולמו הדתי, ידבר רק בנושאים הדתיים, בשיעורי תורה ובית כנסת וכו' וכו' וכו', הרי שיהיה נתק מוחלט בין הרב לבין הקהילה. ולכן אני מציע פעמים רבות לדבר על רב לא רק כמנהיג דתי, אלא כמנהיג רוחני. היום מאוד מקובל ובמודה שגם אנשים לא דתיים, ולהבדיל גם לא יהודים, חיים בעולם רוחני. אם אני מצליח להתחבר לעולמו הרוחני של האדם השני, גם אם זה לא יהיה מתוך שולחן ערוך על כל פרטיו סעיפיו, כמובן חס ושלום לא נגד שולחן ערוך, אבל יותר בשיח הפנימי הנפשי של האדם הזה, הרי שאני אוכל בעצם להגיע לאותו אדם. ולכן, כיוון שאני חושב שהרב גם כן היום הוא מנהיג רוחני, וכך אני מרחיב את הפרספקטיבה של הרב, הרי שזה אומר שהרב צריך גם כן לעסוק בנושא של עבודה סוציאלית. הסיבה הרביעית שרב צריך לעסוק בנושאים של עבודה סוציאלית, לפי דעתי זה הכלל שאין פלגינן דיבורה בנושא הזה. מה הכוונה? אם חס ושלום יש בקהילה מצב של התאבדות, מצב של התאבדות, מה אני אמור לעשות בתור רב? אני אמור להגיד, טוב, כיוון שאני הרב, אז אני עוסק באותם נושאים הלכתיים שקשורים להתאבדות, מבחינת הקבורה, מקום הקבורה, אופן הקבורה, וכו' וכו' וכו', השיבה, הלוויה וכו' וכו', אבל אני לא מטפל באותם נושאים שהם הטיפול במשפחה, הליווי, האופן שבו אני מטפל באופן אישי או סוציאלי במשפחה, כולל אם המשפחה הזאת תצטרך אחר כך גם עזרה בפרנסה. ולכן, כיוון שלפי דעתי אין מצב של פלגינן דיבורה, שאני אומר, בחלק הזה אני מטפל, בחלק הזה אני לא בזה, אני מניח ששוב רבנים שכבר נתקלו בשאלות מסוג הזה, אבל לא פעם, גם כשהייתי ברבנות ברוגוואי, בדרום אמריקה, גם כעת בטורינו, באיטליה, פונים לפעמים צעירים, ולפעמים צעירים מאוד, 22, 23, 24, נכנסים בדלת, רועדים ושואלים הרב, אפשר לדבר וכו' וכו', ואז לא פעם מספרים שבמקרה, בטעות, מכל מיני נסיבות, הם היו עם בחורה לא יהודייה, רק יצאו איתה כמה שבועות, כמה חודשים, אבל בסופו של דבר הבחורה הזאת הלא יהודייה היא בהיריון. זה חלק במרכאות מה שציבור לא דתי, כפי שאמרתי, שהוא חלק מקהילה אורתודוקסית, קורה היום במרכאות בילוי לא עליהם. אבל מה הרב עושה במקרה כזה? מתייחסים רק לשאלות ההלכתיות, מה המעמדו של הילד, כן הפלה, לא הפלה וכו' וכו', או שצריך גם לתת תמיכה וליווי אישי לאותו בחור. לכן אני אומר, אין פלגינן דיבורה, אדם בא אליך, אתה צריך לתת לו פאקג' דיל, טיפול כולל בכל הנושאים שהוא פונה. נכון שהנושא הזה של הרב עבודה סוציאלית הוא לפעמים נושא מסוכן, בגלל שלפעמים יש רבנים שלא מספיק מודעים, לא מספיק מכירים. לא מזמן הייתי בקהילה, וסיפר לי אחד מאנשי הקהילה שהאדם מבוגר יחסית שהוא התאלמן. הוא היה לבד, לא היה לו משפחה, הילדים שלו עזבו, אז הוא ניגש אל הרב ופנה אל הרב, אמר לו הרב, אשתי נפטרה, הרב אמר, אני יודע, אני בודד, אני די לבד. והרב אמר לו, טוב, יש לי בשבילך פתרון. הוא אמר לו, תקנה כלב ותצא לטייל איתו ברחובות. זה טוב שאתם צוחקים, שאתם לא צוחקים, בגלל שזה לא בדיחה, כך הוא אמר לו, וזה בהחלט לבכות. אז לפעמים זה גם מתאר את הסכנה שיש בכך שרב שלא אמון על הנושא של עבודה סוציאלית מטפל בנושא. אני רוצה בשלושת הדקות האחרונות, שנותרו לי ארבע דקות ברשותכם, לענות על עוד שאלה אחת. הסברתי למה הרב צריך לעסוק
בעבודה הסוציאלית. עכשיו אני אקריא ממש בראשי פרקים למה בעצם פונים אל הרב. כלומר, לא למה אני חושב שצריך רב לעסוק בזה, אלא למה הציבור חושב שרב צריך לעסוק בעבודה הסוציאלית. הרי בסך הכל אנשים פונים אלינו בשאלות השונות. ממה זה נובע? קודם כל יש סיפור ידוע, אני מניח שאולי חלקכם מכירים אותו, שמספרים שפעם אחת רב חיתן זוג, חיתן בחורה צעירה, וממש כמה שבועות אחרי החתונה הבחורה באה לבית של הרב והיא יושבת בכיסא בבית של הרב. הרב מחכה שהיא תדבר, שהיא תפתח, היא לא מדברת. הרב אומר, היה מוטרד, זה היה קצת אחרי החתונה, הרב חשב שכבר קרה משהו עם בעלה, יש בעיות של שלום בית. אז הרב שואל אותה, גברתי, קרה משהו? אני יכול לעזור לך במשהו? יש איזה בעיה? והיא לא, היא לא עונה. ועוד פעם הרב שואל, מה קרה? למה באת אליי? אם יש איזה בעיה, בבקשה, תגידי לי, אני אעזור לך. אז הבחורה אמרה, הרב, לא, הכל בסדר. אבל אמא שלי תמיד הייתה אומרת, אני הולכת אל הרב. עכשיו, אני רציתי להמשיך בדרכי אמי, לעשות מה שהיא אמרה, וגם אני באתי אל הרב. אז זה ככה באופן מסורתי, באים אל הרב לפעמים גם אם לא הייתה בעיה. אבל זה היום פחות בתקופתם. למה בכל אופן באים אל הרב? עשרת הסיבות, אני מקריא רק את הכותרות. סיבה ראשונה, נגישות. נגישות. הרב נמצא כאן ועכשיו. נמצא במשרד, נמצא בבית, בדרך כלל גר קרוב. הסיבה השנייה, שעות הטיפול. אם צריך ללכת לפסיכולוג, לכל גורם אחר, הרי שצריך לקבוע שעה מראש, צריך לעשות כל מיני דברים שצריך לתכנן אותם מראש. אבל הרב, הוא נמצא בעצם כל הזמן, אפשר לבוא אליו ביום במשרד, בדרך כלל בערב בבית, ובעצם השעות הן מאוד נוחות, זה טיפול מיידי. בנושא הזה של שעות הטיפול, אני רוצה רק להקריא דבר לפי דעתי מאוד יפה, שכתב בזמנו הרב אבינר, הרב שלמה אבינר, ראש ישיבת עטרת כהנים בירושלים ורב היישוב בית אל. אז כשהוא נכנס לתפקיד בבית אל, אז הוא אומר שהרבה פעמים אנשים היו פונים אליו והיו אומרים לו, הרב, אני לא רוצה להפריע, מתי אפשר לדבר איתך? אני לא רוצה להפריע. אז הוא כתב פשקביל, הוא כתב כמה שורות בבית כנסת ובכל מיני מקומות, וכתב ככה. אני מודיע לבני קהילתי, זה לא מפריע לי, בשביל זה אני פה. אפשר תמיד לפנות אליי, בבית כנסת ובשבילים, בבית ובכל מקום, בשבת ובחול, בשעת סעודה ובשעת עבודה, ביום ובלילה. ואם בלילה אני לא עונה, סימן שאני ישן. כלומר, אין בעיה של שעות קבלה אצל הרב, לפחות לא אצל הרב אבינר. סיבה שלישית זה היכרות אישית עם הרב, שכמובן זה עוזר. סיבה רביעית זה האימון שבדרך כלל אנשים נותנים ברב לעומת אולי איש טיפול אחר או הממסד. סיבה חמישית זאת הגישה האמונית שהרב מדבר. אנחנו לא אנשי מקצוע, זה נכון, אנחנו לא עובדים סוציאליים, אבל אנחנו באים מתוך עולם אמוני. אז כשאנחנו אומרים דבר מה לאדם השני, אדם מקבל את זה גם כנושא אמוני. הנושא השישי שבגללו אנשים באים זה האמפתיה שהרב יכול להעביר לאנשים שהוא מטפל בהם. אנשי מקצוע, כמו שאתם יודעים, הרבה פעמים אסור להם להביע אמפתיה, אסור להם להיות במצב שהם מזדהים עם הסבל של השני. רב יכול להזדהות, רב יכול לבכות, רב יכול גם לחבק, כמובן עם כל המגבלות שיש לנו, שלא לדבר בנושא נשים, אבל היום גם כן בנושא גברים עם כל מיני רגישויות, אבל עדיין בעצם יש כאן מצב של אמו אנוכי בצרה. הסיבה השביעית זה הדיסקרטיות שיש לרב, הסיבה השמינית זה היוזמה, שרב לא פעם לא צריך לחכות שיבוא אליו, אלא הוא בא לאנשים. הסיבה התשיעית זה אוריינטציה, כלומר רב, שוב, הוא לא ניטרלי, הוא לא פסיכולוג ניטרלי, אולי תתגרש, אולי לא תתגרש וכו', אלא רב יכול גם להביע עמדה, לא, יש לך משפחה,
תעשה מאמץ לשלום בית, יש לך ילדים, הוא יכול להביע עמדה, זה אוריינטציה וזה משמעותי. והסיבה העשירית זה הנושא של הליווי שהרב יכול לתת. כלומר, כל בוקר בתפילה, נו, מה נשמע? פעם שהוא לשבת וכו', יש פה מצב של פולו-אפ של ליווי. לסיכום, אני חושב שאם צריך להגדיר את תפקידו של הרב כפוסק הלכה וכעובד סוציאלי, שוב, השאלה היחידה היא עד כמה. ועד כמה אני רוצה רק להגיד במשפט, שהרב צריך להיות חובש ולא רופא. זה משהו אחר לגמרי, הוא צריך להיות חדר מיון ולא אשפוז. כיוון שבעצם החובש נותן עזרה ראשונה, החובש מזהה את הפציעה, החובש נותן עזרה ראשונית, החובש מייצב את המצב, אחר כך הוא מעביר את זה לאיש מקצוע, שכמובן זה צריך להיות גם חלק מתפקידו של הרב, לבנות סביבו מסגרת של אנשי מקצוע שמלווים אותו, שעוזרים לו בדברים השונים. תודה רבה.